מזה סוד של המאה? התערבות. באותו הרגע שאת מפסיקה להיות מעורבת, כלום. זה טוב. אני בת 100.5, בשביעי באוקטובר אני אהיה בת 101. גיל מכובד. תראי, האמת... 7. מצחצחת שיניים, הולכת לאכול ארוחת בוקר. טוסט עם אבוקדו וביצה קלה וכוס קפה. איך אפשר לקרוא בלי להתרגז? אי אפשר. אז אני קוראת ומתרגזת וקוראת ומתרגזת. ואחר כך אני הולכת לשעה בחזרה למיטה. הולכת ושוכבת ומתרגזת. אני שומעת את הרקוויאם של מוצרט. מספיק? הכי אוהבת את זה עם קלאודיו אבאדו. מתעסקת או בסריגה או בציור, מחפשת עיסוקים. אם לפעמים גם השירה לא עוזרת לי, אז אני לוקח את המפוחית ומנגן לי כמה שירים. נרגע, וזהו. אז אני עליתי ארצה ב-1936, וחשבתו, הנה אני באתי לחופשה. הייתי חום אימים, חול בלי סוף, חול, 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 שירותים רבע שעה, לא, 20 דקות מהאוהל, זה לא היה בשביל לשבת, זה בשביל לעמוד. אבל ביום השני או שלישי אני ראיתי בחור אחד על כסוס לבן לעבור על החצר, ואני שאלתי, מי זה? זה חתיך. אז אמרו לי, זה הגנרל שלנו. נו, אז אני כבר נשארתי. הייתי לגמרי שיקורה רק לבית עליו, רק לחשוב עליו, שיקורה. ואהבתי את דן כל כך, עד שהוא סגר את העיניים. על הממשלה שלי היום, גורמת לי לכאבי לב. והיות שהייתה לי התקפת לב קשה והייתי באיכלוף 6 ימים, אז אני לא רוצה עוד הפעם לקבל התקף לב. לא שאני... ממוות. אני מפחדת מהחור השחור. ואני מפחדת מלהיות שם למטה באדמה, ההלכה הזאת, ואי אפשר לנשום. אם לא לפקוד, אלא צריכים לשבת, לעשות ארוחה טובה, ולהגיד איזה בן אדם נחמד אני הייתי. כשבת 100, נעשים מאוד מאוד חכמים. זה לא החוכמה שאלוהים נתן לי, אלא זה חוכמה שמקבלים מהחיים.